קצרין, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אלי אב כהן, אני מבקש ממך להגיע בבקשה לקדמת הבמה. היציא המזרחי היום סגור לאוהדי ביתר, בוא כפרה עליך. איציק, בוא מאמי, בוא, יש לך עוד מקום לידו, בוא. גם ככה קשה להפריד ביניכם, בוא. קהל קדוש, ככה, בעזרת השם, באווירה הטובה שאליה הגענו היום, סוף שבוע, רגע לפני שבת של קודש, לפני שבת הקדושה, זכיתי באמת להיות בבית של רבקה ברכה, הסבתא של אליאב, שהרבה אנשים גדלו אצלה בבית, וממש הייתה אישה באמת, באמת, באמת צדקת וטובה, ושהרבה זוכרים לה חסד נעורים, אחד מהם הוא יותם, שברוך השם סיפר לי, באמת איזו אישה מיוחדת, וזה כיף להגיע לקצרין, למקום השתבח שמו לעד, השתבח שמו לעד שיש פה אנשים ממש ממש טובים ומיוחדים. קהל קדוש, הרבה פעמים דיברתי על הנושא הזה, הרבה פעמים התבקשתי לדבר על הנושא הזה, הרבה פעמים התבקשתי לדבר על הדבר הזה שהוא כל כך חשוב וערך עליון. אני הרבה נשאל על התוכן הזה. ברוך השם ש... יעידו הוריי שמה שאני מדבר בשיעורים, אני מאוד משתדל לקיים. השיעור הזה הוא קצת שונה, נכון? הוא בנושא שמדובר על הרבה על הורים. אבל מהכיוון האחר של כיבוד הורים. דווקא מהכיוון שלנו בתור ילדים להורים. אני רוצה לדבר איתכם על משהו שהלוואי ואחרי השיעור הזה נבין ונשכיל. קרה לי היום בבוקר דבר שאני פותח את היומן בבוקר, רגע לפני התפילה, כדי לדעת שאני קודם כל מתפלל כדי, כי אני צריך להתפלל, אני יהודי, ואחר מכן אני גם מכניס בתוך התפילה שלי שהקדוש ברוך הוא יצליח את היום שלי ואת השיעור. אז אני תמיד פותח את היומן כדי לראות הערות שיש לשיעור, או שתיים, או שלוש שיעורים, שלושה שיעורים. והיום ראיתי נושא השיעור מתבקש כיבוד הורים. אמרתי, וואו, אני כל שבוע דורש פעמיים כיבוד הורים. זה מה שמבקשים ממני. אם לא מבקשים, דורש משהו אחר. אבל התפללתי לקדוש ברוך הוא שיכניס בי להכין שיעור שעוד לא דרשתי על כיבוד הורים. ונזכרתי בשיחה שלי שלשום עם בחור מחולון. ומזה התחלתי להכין את השיעור היום. יצאתי משיעור בחולון שדיברתי על גבר ואישה, מה המטלות שלהם. שיעור מדהים שעלה אתמול אצלנו בערוץ. סיימתי את השיעור, נשקתי את החבר'ה, חיבקתי את כולם, כהרגלי, אני אדם מאוד חמים. יצאתי, בא אליי בחור, אמר לי, אני יכול שיחה איתך דקה? אמרתי לו, צדיק, אני חייב לנסוע, אבל דקה, אמר לי, רק דקה. אמר לי, הרב, זה היה שיעור ממש חשוב. על מה דיברתי? דיברתי שכמה חשוב שאישה תיקח גבר שמפרנס. כמה חשוב שאישה תיקח גבר שזן ומפרנס אותה בכבוד, ומתאמץ ומשתדל, וזה לא מובן מאליו, להביא גבר היום שיוצא בבוקר לעבוד, במיוחד בדור של בטלנים, סטלנים, ומפגרים לא קטנים. אמרתי, כמה זה לא מובן מאליו להביא גבר היום שהולך, עובד ומשתדל בשביל הילדים שלו. הוא יצא אליי ממש באמת מרוגש, ופתאום התחיל לבכות. אמרתי לו, מה אתה בוכה? שמתי אותו לכתף. הוא אמר לי, אני חייב לספר לך משהו. אמרתי לו, מה? הוא אומר, אני בתוך השנה של אבא שלי. אמרתי לו, אני ממש מצטער לשמוע את זה. אומר, ותדע לך, שרק אחרי שהוא נפטר התחלתי להעריך אותו, אבל היום אחרי השיעור שלך, אמרתי, וואו, כמה אתה צודק. כמה זה... נכון מה שאמרת? כזה אבא היה לי. כזה גבר היה לאמא שלי. דע לך שיש לי שני אחים. אני לא הבן שלו באמת. הוא לקח את אמא שלי עם ילד קטן בן שנה וחודשיים. והוא נתן לי בחיים מה שאף ילד בעולם לא יכול לקבל. אומר והרב ואני, אני לא החזרתי לו טוב. אני לא הערכתי את מה שהיה בשבילי. היום שאני שומע סיפורים על אבא שלי, היום שאני רואה אבות אחרים,
אני רואה הורים, איך הם מתנהגים לילדים. והדרשה הזו פה היום, לא הייתי בכלל צריך להיות בה. חבר אמר לי, בוא, אמרתי, יאללה, הרב רונן, אני, וואללה, אני בא. אומר, אתה יודע, אני אותו בחור ש... לא יודע אם הצלם שלך קלט, בכיתי כל השיעור. אומר, אבא שלי לפני 8 חודשים עשה 2 חיסונים, אחרי שבוע קיבל דום לב. זה אבא צעיר, אבא טוב, אבא שנתן לי יותר מה שנתן לשני הילדים שלו עם אמא שלי. אותי אוהב יותר מאת כולם, ולא הערכתי אותו. והתחיל לבכות. אני רוצה להגיד לכם משהו, להיות המעוף שלי. דרשתי פה פעם במקום הזה לפני כמה שנים, שיעור שנקרא כף זכות ולומר תודה. זה היה בעמידה, האיש המתוק הזה, אני זוכר אותו ישב באותו כיסא. אני רוצה, זה הכיסא הקבוע שלו, אני מבין במקום הזה, בסדר. אני רוצה להגיד לכם משהו, באמת, אליאב, בתור אבא לילדים, בתור בן להורים, אני נותן לכם הצעה אחרי השיעור הזה. זו הצעה שחובה לקיים אותה, זו כפיות טובה לא לקיים אותה. זה לא המלצה. אני נותן לכם הצעה תורנית. יש לכם אבא ואמא טובים, תגידו תודה רבה. תאמינו לי, יש לכם אבא טוב, תעשו תזכורת באייפון כל שעה להגיד מזמור לתודה. תקשיבו לי מה אני אומר לכם. אומר הרמח"ל הקדוש, אין אהוב אצל הקדוש ברוך הוא, ממודה על הטוב שקיבל. קיבלת טוב, תגיד תודה. אני מכיר אנשים יתומים מהורים, מכיר אנשים בלי אבא טוב. הוא אומר, בסדר, אני מכבד אותו, לפחות הוא הביא אותי לעולם, זכיתי לראות את העולם. אנשים שיודעים להגיד תודה על הרע. יש לך אבא טוב, תגיד תודה. יש לך אימא טובה, תגיד תודה. אני אומר לכם, קהל קדוש, רובכם פה צעירים. יש פה אנשים מבוגרים, בוגרים, כפר סבא לילדים יושבים פה. היום לקבל הורים טובים זה לא מובן מאליו. אולי בדור של הסבות שיושבים כאן, פגשתי בשלשום, הייתי בחנות עם הילדים, קניתי להם קצת בגדים. כך חידשתי להם לחורף. ופגשתי זוג מבוגר, זוג תימני מבוגר. הזוג הזה זרם איתי, כי הילדים שלי שיהיו בריאים, אף פעם לא רוצים כלום. מתביישים. אלי, אתה קצת מכיר אותם. ואני משכנע אותם, תיקחו. הוא אומר, שמע, עוד לא ראיתי ילדים כאלה. בדור הזה אתה משכנע אותם לקנות? אמרתי לו, כן. הזוג הזה זרם איתי, שכנע את הבא שלי, גדולה, קחי, זה יפה לך, זה יפה לך. והיא, לא, לא, בסוף, בזכותו היא קנתה איזה נעל. ואני כזה התחבבתי איתו ב10 שניות. ואמרתי לו, אתה בטח גם אבא טוב. הוא אומר לי, אני אבא טוב, אני סבא משוגע. אני סבא יותר טוב. אני אומר, בדור שלנו היום להיות אבא טוב זה לא מובן מאליו. בדור שלפני דור 2, להיות אבא טוב, סבא טוב, זה היה תכלית החיים. זה היה ברור מאליו. והילדים היו אומרים תודה מהפעם. היום לא ברור שיש לך אבא טוב. היום לא ברור שיש לך אבא תומך, אבא מגן. אמא תומכת, אמא אוהבת. אני נכנס לפעמים למקומות, אני רואה את האמא עושה שיעורים עם הילד. רבותיי, זה לא מובן מאליו בדור שלנו. אמא יושבת עם הילד עושה שיעורים, זה לא מובן, זה לא מובן מאליו. לראות אבא שיוצא לעוד עבודה ועוד עבודה ועוד עבודה ומתאמץ, זה לא מובן מאליו. אולי אנחנו גדלנו לזה שמה, יש לי אבא, הוא חייב לי, מה, הוא הביא אותי, שיפרנס אותי, מה, אני אמרתי לו להביא אותי? איזה חצוף. תזכרו מה אני אומר לכם, קצרין, תקשיבו לי. אני אומר לכם את זה, אני אבא לילדים גדולים, ואני בן להורים מדהימים שאני אוהב אותם, גם אם לא תמיד מסכימים אחד עם השני. אני אוהב את ההורים שלי, אבא גדולה, ואני אומר לכם, לא מובן מאליו שיש אבא ואמא טובים, תזכרו את זה. ולצערי אנחנו מעריכים אותם רק כשמאבדים אותם. אני בשיעור הזה לא בא להגיד לכם עכשיו, תקומו בפניהם, שבו בפניהם, לא, לא, לא בא לדבר איתכם על כיבוד הורים. אני בא להגיד לכם, אתם כמה צריכים להיות עם הכרת הטוב לאלוקים, שיש לכם אבא ואמא טובים. זה מה אני רוצה בשיעור הזה. אני אומר לכם, אני מדבר על הבשר שלי. אבא שלי היה עובד 4 עבודות. היה לומד באוניברסיטת בן גוריון, נלחם בשיניים לשלם משכנתה. עכשיו דיברתי עם אלי על זה. כמה, באמת, גדלנו, באמת, הדור של פעם יודע, גדלנו ב... נלחמנו כדי להשיג טיפה.
אבא שלי היה עובד נקה ביופים. היה אינסטלטור, היה חשמלאי, היה מורה בית ספר, אבא שלי. שאמא שלי הייתה קונה לו חולצה, היה אומר לו, למה את קונה לי חולצה? היה מתעצבן עליה. מי ביקש לקנות נעליים? אני ביקשתי לקנות נעליים, היה מתעצבן, זורק אותם. הייתה אומרת לו, מה זה, סליחה, אתה כבר עם אותה חולצה כל הזמן, אתה כבר ספיצטיק לא היה קונה לעצמו. היה אומר, מה, זה מה יש, לא נעים, לא נעים, לזה מה יש, אל תקני לי, קני לילדים שלי. הייתה אומרת, אני קונה להם מספיק, אל תקני, תוסיפי להם. אמא שלי הייתה מקבל מאבא שלי סכום של כסף, כל הסכום היה הולך רק לילדים. אתם יודעים מה זה, מה זה? אבא שלי היה רואה נעל קרועה, נעל קרועה, אמר לי, טוב, עכשיו קונים לך זוג חדש, היה קונה, היה מחכה לבני דודי, היו קוראים לו בני נעליים באזורים. היה מגיע עם אוטו, היה פותח את הדלת, היה מוציא ההורים שלי, היו קונים 3-4 זוגות, קחו, תשמרו עליהם שנה שלמה. זה לקט רגל, זה ליציאות, זה לערב, זה לבית ספר. אתה חושב שזה מובן מאליו, צדיק שלי? זה לא מובן מאליו. היום ילדים זורקים את ה... היום הורים זורקים את הילדים שלהם. היום הורים לא מגדלים את הילדים שלהם. כמה פעמים באו, הראו לי, קיבלתי את הירה באהבה, אני אוהב להראות בונות. אומרים לי, הרב, אתה מדבר על כיבוד הורים, אבא ואמא זה אחד, אמא לא בוגדת, אמא לא זה, אתה צודק, לרוב אתה צודק, אבל אמא שלי עזבה אותי, אמא שלי זרקה אותי. אמרתי, חיים שלי, אתה אחד למיליון. בדרך כלל הורים לא זורקים ילדים, צדיק שלי. אני אומר לך, בתור אבא, אני יכול להראות לך, אני יכול להראות לך את, את, את הטלפונים שלי עם הילדים שלי, את ההודעות, דרך, אני יכול להראות לך את ההודעות. הבת שלי כועסת עליי, כל הזמן אומרת, אבא, למה לעצמכם אתם לא קונים? אבא, היינו בקניות, למה לא קניתם לעצמכם? אני תמיד אומר להם, כל עוד יש לי, זה רק בשבילכם, אני יש לי מספיק, אני מסתפק בז'קט האחד הזה שלי שיש לי, באותו כובע, באותו הכל. אני אומר לילדים שלי, תדעו לכם, זה לא מובן מאליו, אני לא מבקש לכם לכבד אותי. רק מבקש לכם שתגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא, שזכיתם שאבא שלכם כך אוהב אתכם. כי יכולתי להיות אבא אחר. יכולתי להיות מישהו אחר. כמה צריך הכרת הטוב להורים האלה? כמה צריך הכרת הטוב להורים שנותנים, שדואגים? זה לא מובן מאליו היום בחיים, תדעו לכם את זה. אני אומר לכם את זה. יש לכם אמא טובה? נשקו לה את הידיים, תקשיבו לי. תקשיבו לי. אתה בא הביתה, יש לך ריח של אוכל? תנשק לאמא שלך את הידיים. הבית שלך נקי? תנשק לאמא שלך את הידיים, תקשיבו לי. הבית שלך מסודר, לא מבולגן? תנשק לאמא שלך את הידיים. הבגדים שלך עם ריח טוב? תנשק לאמא שלך את הידיים. הבגדים שלך מגועצים? תנשק לאמא שלך את הידיים. אמא שלך יש לה כבוד, איפה שהיא הולכת, נשק לאמא שלך את הרגליים. כי היום זה לא מובן מאליו, היום הילדים לא יודעים מה זה אוכל חם של אמא. היום הילדים לא יודעים מה זה אוכל חם מאמא. היום הילדים באים הביתה, הסלון במטבח, המטבח בפינת אוכל, הפינת אוכל בחדר שינה וחדר שינה במקלחת. היום הילד יוצא החוצה מהבית מוזנח, ציפורניים שחורות, לא מקולח, לא מסודר, נעליים... תנקי לו, תשפשפי את הלבן שלמטה של הנעליים. תני לי דרגשה, שימי לו אותם יפה. אמא שלי, אני לא אשכח את זה בכם, אמא שלי הייתה מלבישה אותנו, תואם אותי ואת אח שלי סבי. תואם אותם גדים, אותו הכל, מלבישה אותנו, מסדרת אותנו. לא היה דבר כזה, יוצאים לבית ספר לא מסודרים. לא היה דבר כזה, יוצאים לבית ספר בלי לחמניה עם איזה מה שאנחנו אוהבים. היום יש ילדים באים לבית ספר, אני מדבר עם סייעות, עם גננות, עם מורות. אמרות, אני מרחמת על הילד. כל יום הוא בא עם אותה פרוסה. אני שואלת, להורים שלך חסר? לא, לא חסר, אני רואה מאיזה אוטו הם באים. אקס ארבע. אבל אין להם זמן לילדים. לא שואלים את הילדים, מה אתה? אני לא מדבר על ילדים מסכנים, על זה לא מדבר אליו. אני מדבר על ילדים שיש להורים. הם אף פעם לא שואלים, מה אתה אוהב שאני אכין לך? הם מכינים, יאללה, צריך להכין. יש לי בן אדם שאני מכיר אותו, אומר לי, הרב, אני אומר לך, אני... אומר, בחיים האישה שלי לא מכינה אוכל ביתי. אומר, הילדים שלי לא יודעים מה זה אוכל ביתי, חם של בית. הם לא יודעים מה זה אוכל של בית. הם יודעים מסעדות, טייק אווי, סושי, המבורגר, צ'יפס, פיצה, פיצה הט, פיצה בלי הט, פיצה בלי פיצה. אומר, הילדים שלי לא יודעים מה זה אוכל בית. מקסימום שמכינים בבית משהו, זה משהו מעובד, משהו מוכן, לחמם במיקרוגל. יש לך אמא שמבשלת, תגיד תודה. יש לך אמא שאומרת לך, בוא, כפרה, הכנתי לך היום, תבשיל. תגיד, זה לא מובן מאליו, תגיד תודה. אתם יודעים מה זה, אמא כזו, זה לא מובן מאליו. אתם חושבים, גדלתם אולי שזה מובן מאליו, קצרין.
אולי גדלתם, טוב, זה אמא, ככה אמא צריכה להיות. לא, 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 אמא ככה לא צריכה, אמא צריכה להיות, אבל זה לא מובן שהיא כזאת. אתם יודעים כמה ילדים מטופלים היום? אתמול סיפרתי לך עכשיו, תשמע אותם, כפרה עליך, תשמע. אתמול שלחו לי כתבה, אמרו לי, אתה חייב לראות אותה. הזדעזעתי. עשו מחקר בבתי ספר, לא של בתי ספר של עניים, לא בתי ספר של סיכון וילדים מסכנים, לא, לא. בתי ספר, לקחו 5 בתי ספר מובחרים, הכי הכי מובחרים בתל אביב. החוקר יושב ואומר, ראיתם את הכתבה הזאת? עם הילדות עם נטיית התאבדות ואובדן? מישהו ראה את הכתבה? ראיתם את הכתבה? לא מזעזע? ילדה בת 15 נסתה פעמיים מתאבד? ראית את הזוג הזה שהתחתנו אחרי שיצאו מהטיפול ביחד? ראיתם את הכתבה הזו? או יושב לך חוקר ואומר לך, לקחנו את הבתי ספר אחי, אני מכין שיעור בעזרת השם, רק על מה העונש של מתאבד, ולמה מגיעים לזה, ואיך לא, אני מכין שיעור שלם על זה בעזרת השם. מה אתה אומר אתם, בעזרת השם נעשו אותו פה? רק פה. כן? שהוא מוכן, תגיד לי. תמיד כשאני אומר את זה, יש לי יצרה, מישהו אומר לי, תדרוש את זה אצלי עם הזו. שהוא מוכן, תגיד לי. יאללה, סגור. טוב חיים שלי. אין, אני אוהב אותך. אמרתי, יאללה, עובדה לך, זה מיוחד. אני אומר לכם, אני ראיתי הזדעזעתי, חוקר בכיר, חוקר בכיר. אמר, לקחנו 5 בתי ספר, לא מסכנים, הכי יוקרתיים בתל אביב. גילינו ש-50% מהילדים, יש להם נטיות אובדניות. 30+ מהם ניסו, ממש, תראו את התשדיר, אתם מזדעזעים. בגלל שזה בתי ספר יוקרתיים. למה? לא, למה? למה? כי הורים כבר לא מבינים להביא ילדים, זה לא העיקר. להביא ילד זה לא העיקר. לגדל ילד זה העיקר. לתת חום לילד זה העיקר. הדור הזה גודל בלי חום מאבא ואמא. הדור הזה גודל בלי אכפתיות של אבא ואמא. ילד בא מהבית ספר, רוצה קצת אבא, אין לו אבא, אבא באייפון. הוא רוצה קצת אמא, אמא מטיילת עם חברים, עושה קניות בזהרה, אין לו אבא ואמא. זה דור זוועה. ודווקא בדור הזוועה הזה שיש לך אבא ואמא טובים, תגיד תודה, תנשק להם את הידיים, תגיד אבא אמא, תודה. אני שבת שעברה, 40 דקות בשבת הזכרתי את כל מה שאמא שלי עשתה בילדות. מה, אחי סבי אומר, איך אתה זוכר? אחי אומר, וואי, מה זה זוכר? אם אני אשכח, אני לא יהודי, אני לא בן אדם. זה הכרת הטוב שלנו. היום אני מסתכל על האימהות, השם ירחם, השם ירחם, הולכות, טיילות, עוזבות הילדים. נוסעות לאילת, נוסעות לטורקיה, נוסעות לג'נדם. לאיפה הם לא נוסעות היום? אני תמיד אומר לילדים שלי, תמיד אני אומר לילדים שלי. בדבר אחד אני גאה יותר מהכל. לא היה טיול שלא לקחתי אתכם איתי. כל מה שראיתי, רציתי שתראו איתי ביחד. אף פעם לא ראיתי משהו לבד. כמה צריך להעריך את זה? כמה צריך להגיד תודה רבה? לא. ברור שצריך להגיד תודה רבה לאבא. אני חינך את הילדים שלי שמה שאני קונה לכם זה לא מובן מלאב. זה להגיד תודה באוטו. ישר אחרי שאני קונה. ולהגיד תודה רבה שהקדוש ברוך הוא נתן. אני קונה לילדים שלי מסטיק. אבא, תודה. היינו אצל אליה ואכלנו ארוחה חלבית. הילדים שלי, מה זה נהנו? השתבח שמו ליד אליף כפרה עליו, זה השף, זה שף שעם האוכל מחשף את כולם, השתבח שמו ליד. הילדים שלי, אבא, איזה אליה ואיזה מתוק, איך אוהב אתכם, אבא, תודה, מה זה נהננו? כמעט עשיתי תאונה עם ההגה. ילדים שמעריכים זה ילדים שזכו בחיים. ילד שלא מעריך, הוא לא יעריך כלום. ילד שלא מעריך מה זה אבא ואמא, הוא לא יעריך את החיים. אני אומר לכם, קצרין. תאריכו שיש לכם הורים טובים, תקשיבו לי. יש לך אבא טוב, צלצל אליו, אבא. תודה רבה שאכפת לך ממני, שדאגת לי, שאתה דואג לי, שאתה לא מחסיר ממני. יש לך, אין לך, אתה נותן לי, תגיד לו תודה רבה. תלכו, תפתחו מזמור לתודה. תגיד לו תודה רבה לקדוש ברוך הוא על ההורים שקיבלנו, זה לא מובן מאליו. שלא תאריכו אחרי שתאבדו, כי בדרך כלל מעריכים רק כשהם מאבדים. יש לי בחור, קיבל את הספר, האמא והבן, בן 76, מבאר יעקב. מבוגר, זקן. הוא קיבל, לקח את הספר. הוא התקשר שבוע, לא ענו לעד שהוא תפס את הבת שלי, אמר לה, תקשיבי טוב, תגידי לרב הזה, שהוא גמר אותי. אבל לפחות רגע לפני שאני עומד, לא יודע בתי אני אפטר, לפחות אני ביקשתי סליחה מאמא שלי. מה קרה? הוא אומר, קראתי את הספר. בלילה שקראתי את הספר, עצרתי 20 פעם לבכות. אמרתי, טוב, אני הולך לבית העלמין לאמא. בבוקר קמתי, מיד הלכתי לבית העלמין. 21 שנה לא הייתי בבית הקברות. מאז השנה של אמא שלי, לא הייתי בבית העלמין. כעסתי על אמא שלי.
אומר, היום אחרי 21 שנה, אני מבקש סליחה, שמתי את הספר על הקבר, ביקשתי אמא סליחה שלא הערכתי אותך. טבע האדם להעריך רק שהוא מאבד. יש לכם הורים טובים, אל תאבדו את זה. יש לכם הורים, הורים טובים, תאריכו את זה. היום שלא נדע, שלא נדע, שלא נדע. האימהות של היום יוצאות למועדונים. האימהות של היום מתמסטלות, שוטות, סמים, כדורים, שוגעות, חושבות על עצמם, לא חושבות על הילדים. הם הביאו אותם, הם לא גידלו אותם. אין חיים כזאת, ברוך השם. תגיד תודה רבה שאמא שלי לא מבוישת, לא הולכת בעירום בים, שאמא שלי לא שותה, לא מתמסטלת, דואגת לי, אוהבת אותי, שאם יש עכשיו איזה משהו חדש שהיא קונה, היא קונה לי. שאם יש מישהו שאכפת לה, זה אכפת לה ממני. תגיד תודה רבה, אני אומר לכם. אנחנו שוכחים לפעמים את האנשים הכי חשובים. הם לא סתם אנשים, הם נחשבים שותפים של הקדוש ברוך הוא. שלושה שותפים לאדם, אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. מי שלא מעריך אותם לא מעריך חיים. אני לא מדבר, סליחה, על אלה שאין להם מורים טובים. אני, זה לא השיעור לדבר על אלה שאין להם מורים טובים. אלה מסכנים, לא זכו, לא זכו. אבל לפחות הם יזכו להיות הורים טובים, מה שלא היה להם מורים כאלה. אני תמיד אומר לבן אדם, את הצרות שאתה ראית ואת החוסר שהיה לך, תדאג שלילדים שלך לא יהיה חסר, שהם לא יראו את הצרות שלך. אבא שלי שאל אותי שאלה יפה בשבת. אמר לי, למה כתוב את כל העוונות בתורה? למה אני צריך לדעת שהוא היה צדיק וחטא, הוא היה צדיק חטא, למה זה חטא, למה אני צריך לשמוע איזה עוונות הם עשו? אמרתי לו, אבא, דע לך, זה הזכות הכי גדולה שלהם, שהם טובים בתורה שעשו עוונות. איזה זכות? הוא אומר לי שבזכותם אנחנו יודעים לא לטעות כמוהם. הם לימדו אותנו איפה לא לטעות. אז אתם לא זכיתם, חלקכם אולי לא זכה, אני מקווה שאני טועה. שכולכם זכו להורים טובים, לא זכיתם, אבל תגיד תודה, תגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה, לפחות לי לא היה, ואני אעשה שלילדים שלי יהיה. כמה צריך להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא? מישהו בא אמר לי, אבא שלי כל פעם שעושה טעות הוא כועס עליי, תגיד תודה רבה. אבא שכועס עליך שאתה טועה, זה אבא טוב. כן, אבל הוא כל דבר הוא כועס, על מה הוא כועס? לא, אם עשיתי טעות הוא כועס עליי, זה טוב! ילד פותח דלת באמצע הנסיעה. או יוצא עכשיו, פותח דלת כביש ראשי, בא במסעית. אבא, סגור! אתה לא כועס, אתה תמות. אתה תישאר נכה. אם הוא כועס, זה טוב, כי אתה טועה. מה אתה רוצה להגיד לך? מתוק שלי, פעם הבאה, לא תהיה פעם הבאה, טמבל. צדיק של אבא, שאתה יוצא לקראת המסעית, לאט ובזהירות, ממוש. יש לי איזה ילדה, אומרת, אמא, איך הוא צעק עליי? למה הוא צעק עליך? כי דיברתי עם איזה מישהו. מה, אבא שתחרה? לא, הוא לא רע. מה, הוא משוגע? לא, הוא לא משוגע, אז למה הוא כעס? כי דיברתי עם מישהו. כי הוא לא רוצה שתגיד למשהו לא טוב עם המישהו. כי היום כמעט כל מישהו הוא סוטה בראש, הוא משוגע בראש. הוא דואג לך. לזה הוא כועס עליך, תגיד תודה רבה שיש לך אבא כזה. יש אבא רואה את אבא שלו, מדברת עם אנשים. אז הוא מבסוט, כולם מתים על הבת שלי, יא טמבל. כולם יהרגו את הבת שלך. לא, אני יודעים, הבת שלי זורמת, יא טמבל. הרבה דברים זורמים, רק לאן? מבסוט, יש לי בת יפה, מקובלת בחברה. יא טמבל. יא בוחר ישראל, גויים ביתנו. אבא שלך כועס עליך כי הוא אוהב אותך, תגיד תודה רבה שיש לי אבא שכועס עליי שאני טועה. שיש לי אבא שבוכה איתי שאני בוכה. יש לי אבא ששמח, שטוב לי. זה לא מובן מאליו. כמה ילדים, מסכנים, בוכים לי, איזה, אין לי אמא, אני לא רואה את אמא. אין לי אמא, אני רואה את, לא רואה את אמא שלי, עם טיילת, עם חברות, יוצאת מועדונים, יוצאת פאבים, יוצאת זה, נוסעת עם חברות, יוצאת זה, אני בסדר, פעם בין, אני מבין. יש כאלה פקל, פעם, פעמיים בשבוע. עוזב את הילדים, לא מתייחס את הילדים, לא אכפת לה מהילדים, זה אמא? זה אמא? אתה יש חיים הטובה, מדואג איתך, תגיד תודה רבה, זה לא מובן מאליו. אני מכיר אנשים, אלמנים. אני מכיר אנשים גרושים. אני מכיר אנשים, קודם כל בשבילם זה הילדים שלהם.
קודם כל זה הילדים בטופ. אני יש... בא לי איזה בחור, הייתי בפתח תקווה, באיזה סנדק ישבתי. בא לי איזה אחד צדיק, אמר לי, הרב, יברך אותי לזיווג. אמרתי, אני צריך שיברך אותך, תראה איזה צדיק אתה. מה, הוא אומר לי, לא, אני אב חד הורי. לא, מה זה אב חד הורי? אמר, כן, האישה הלכה, אני מגדל את הילדים לבד. אמרתי לו, תגיד לי, אתה צריך ברכה, מני, תברך אתה אותי. היום יש אנשים, יש לו אישה, יש לו ילדים, בוגד. היום יש לו בן אדם, יש לו ילדים, הולך, נוסע, עוזב אותם, זורק אותם. יש אנשים, היום אתה רואה אותו, אב חד הורי, אם חד הורית. אמא שלך לא עוזבת אותך, תגיד תודה רבה, היום זה לא מובן מאליו. היום כל אחד דואג לעצמו, עושה מה שבא לו. אבל יש אנשים, אליאב, משקיעים את כל החיים בילדים שלהם. יש לך אבא כזה? יש לך אמא כזאת? כל היום תגיד מזמור לתודה לקדוש ברוך הוא, שזכית שיש לך אבא ואמא. אשתי, ילדים שאני מכיר אותם, אצלנו איפה שאני גר, האמא נפטרה, האבא אחרי חודש, חודשיים, הביא אישה חדשה, נוסע לחול, נוסע מטייל, נוסע לפה, נוסע לשם, הילדים זרוקים אצל דוד, אצל דודה, בעיר הזו, אני מסתכל להם, אני בוכה. אני אומר, מסכנים, זה לא רק יתומים מאמא, זה יתומים מאבא. ויתומים מאבא עדיף מיתומים מאבא כזה. מאמא יותר... תבינו שאין אמא? אתה אומר, אין אמא. אז אתה בוכה, אין אמא, קשה בלי אמא. אבל יותר קשה שיש אמא שהיא לא אמא. זה יתומים. היום הילדים שלנו יתומים. גר עם אשתו בבית, נוסע, מטייל, אף איתה, מה עם הילדים? לא אכפת לו איפה הילדים, בחג, שבתות, לא אכפת לו. הוא אומר לך, כל אחד ידאג לעצמו, את שלי כבר עשיתי, מה? נתתי להם מה שנתתי להם, שיגיד תודה, אני לא חייב להם מגיל 7, זה רק צדקה, זה... ילדים יתומים, יותם. יש הורים, יתומים. אני בז לאנשים שמביאים ילדים, והם לא מחנכים אותם. אל תביאו ילדים. למה אתם מביאים ילדים לעולם, ילדים? יתומים אתם מביאים. זהו, להביא לעולם ילד זה העיקר? לא, זה לא העיקר. אל תביא. אם אתה מתכוון לגדל אותו, לא לתת לו, להיות אחראי, לא לתת לו חום, אהבה, אל תביא אותו. כי אתה מביא אותו לעולם שיש לו אבא ואין לו אבא. יותר גרוע מאשר היית מת. היית מת, הוא יודע, אין לי אבא. אין לו כאב שיש לי אבא, הוא לא עושה בשביל, אין לו כאב. הוא אומר, יש לי כיף שאין לי אבא, אבל אם היה לי אבא, היה נותן לי. מאשר שיש לו אבא והוא יודע שלא נתן לו, זה ילד מסכן. ואתה שיש לך אבא שנותן לך, תגיד תודה, תנשק לאבא את היד. תגיד תודה לאבא, תגיד אבא, תודה, אני מודה לך, לא מובן מאליו שיש לי. אני הייתי בשיעור של רונן שאולוב, אני מבין שיש לי אבא כזה כמוך, לא מובן מאליו. אתה יודע מי מלמד את זה? רק הקדוש ברוך הוא. שאבא ואמא זה שווה אלוקים. שאבא ואמא, אל תיקח אותם מובן לחיים. כי יש הרבה הורים שהם לא הורים לילדים. הם רק הביאו אותם, הם לא מחנכים אותם. תזכרו, אתה יכול להיות אב חד הורי, אם חד הורית, גרוש, אלמן, מה שתהיה. דבר אחד בחיים אל תשכח, את הילדים שלך. יצאו ממך, הם שלך. לפעמים אני רואה, אני בז להם. אני רואה אנשים בחוץ, רואים ילדה עם חולצה קרועה, עם נכנס קרוע, אז הוא מרחם, אומר לה, קחי, תכי תקני. משחק אותה צדיק, ויש לה בבית ילדה שלא התייחס אליה כבר 4 שנים. בחוץ כולם אוהבים להיות אנשים טובים. איפה בבית? יש לי ילד בא אליי בוכה בשיעור, אומר לי, אמא שלי תמיד משווה אותי לבני דודים שלי, לשכנים שלי, לילדים של החברים, כל הזמן משווה אותי אמא שלי, אומרת, תראה אותו, תראה איזה צדיק הוא, ותראה אותך רק מתגנדר כל היום, רק תראה אותו איזה צדיק, יושב לומד, ואתה ללמוד לא רוצה. אני מכיר את הילד הזה, אני אומר לו, תגיד לי, אתה ילד טוב? אומר לו, לא מספיק לה שאני ילד טוב, היא רוצה ילד אחר. ואיזה ילד מתוסכל גודל? ואתה יש חורים שאומרים, אין כמוך, ילד הכי טוב. את הילד הכי טוב בעולם, את הילד הכי מושלם, את הילד הכי יפה. אתה יודע, זה לא מובן מאליו. אתה יודע, אני נפגש עם ילדות שהיו עם גויים. איך הגעת לזה? היא אומרת, היה אחד בעולם שנתן לי חום ואהבה, זהו. לא קיבלתי חום ואהבה. בא אחד, פוצי מוצי, חום ואהבה, קצת כסף, קנה אותי. יש לך אמא שנותנת לך חום? יש לך אבא שנותן לך חום? תגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. לא מובן מאליו קבל חום ואהבה היום, שתדעו את זה. יש לך אבא, אתה נוסע עכשיו לאיזה מקום לשבועיים, אתם פה, אני רואה הסדר, נכון? אתם, יש פה חבר'ה של ההסדר, נכון? ישיבה. ישיבה? ישיבה גבוהה? השתבח שם מולד. השתבח שם מולד, יש לכם הורים, דואגים לכם, דמי כיס, נסיעה, שיהיה לכם, לבזבוזים, משקיעים בכם, זה לא מובן מאליו היום.
היום הורים לא רוצים לעבוד, ואם כבר עובדים, זה כי אין ברירה. ואם כבר עובדים, הם מביאים כסף לעצמם מביאים. אני שאלתי פעם ילד בשיעור שלי, שהיה כפוי טובה להורים שלו, שאלת, תגיד, יש לי שאלה, אתה עובד? אומר לי, בקטנה, מה זה בקטנה? פה 200, פה 200, פה 200. נו, נגיד, כמה אתה עובד בחודש? אומר לי, 2,000. אמרתי, אתה מוכן לתת 1,900 שקל מזה לאבא ואמא? לא, נראה לך מה, רבנו, מה, שלא אני עובד. אמרתי לו, אתה יודע שאבא שלך מרוויח, כמה מרוויח אבא שלך? נראה לי 10. אתה יודע שמתוך ה-10, 9,900 הולך אליך? אתה חושב, אתה יודע את זה? ואני לא מכיר את אבא שלך. אז איך אתה אומר? כי אני רואה אותך, לא חסר לך שום דבר. תראה איך גדלת להיות, ברוך השם. אתה מרוויח 2,000, אתה לא תיתן לאבא שלך 100 שקל. אבא שלך מרוויח 10,000 שקל, 9,900 לך. שיהיה לך בית, קורת גג, ארנונה, מיסים, מים, חשמל, גז, מים חמים, קפה, אוכל, סעודה, פה, מה? מי עושה את זה? אמרתי לו. אבא שלך, נכון? בשביל מי עושה את זה? בשבילך. משכורת הוא נותן לך. ואתה מחמישית שאתה עושה ממנו, אתה לא מוכן לתת לו 10%. אתה לא מתבייש. טוב, אל תהיה כמו אבא שלך, הפוך עוד תגיד תודה רבה. אתה עוד מתלונן. כפוי טובה אתה. יותם, זה שיעור שאם מלמדים אותו בכל מקום בעולם, הדור הזה היה נראה שונה היום. ההורים היו עם נחת. היום 99% מההורים, אין להם נחת מהילדים שלהם. היום 99 מתוך 100 הורים בוכים על מה שיש להם. עכשיו היינו עם אליה באיזה מקום. אישה, מה היא פה? מה היא פה? מה היא ביקשה אליה? מה היא ביקשה? שמה הקדוש ברוך הוא יעשה? היא יחזיר לה את הילדים שלה. הילדים שלה עזבו אותה. מה היא ביקשה? תתפלל עליי, תברך אותי שהילדים שלי יחזרו אליי. ילדים הם חושבים שאבא ואמא זה מובן מאליו. נותן, צריך לתת. הוא לא נותן, אני מפוסל אותו. יהיה פסול שכמוך. אבל את זה לא מלמדים בשום בית ספר. בטח לא חילוני. בשום מקום, בשום מקום ממשלתי, או מקום שהוא מוסד של המדינה הזו. את זה לא מלמדים היום. זה הדבר האחרון שמלמדים אותם. אין בשום בית ספר. חוץ מאיפה שאתם לומדים, ישיבה גדולה, הסדר, ישיבה קטנה. שם מלמדים ערך כיבוד הורים. שם יש את השולחן ערוך. כי שם יש תורה, אלוקים. רק שם למדים מה זה אבא ואמא בחיים. אבל במקום שאין תורה, אין גם ערך לאבא ואמא. כי היום אתה רוצה להיות ילד, עדיף שתהיה ילד של אבא ואבא. כי היום פה משפחה במדינת ישראל, 2021, יוון / גרמניה, זה אבא ואבא שווה משפחה. אין ערך, אליאב, איבדנו את הערך. כי לא לימדו אותנו מה זה אבא ואמא. לא לימדו אותנו ללכות כיבוד אב ואם בשולחן ערוך. תעבור על הסימנים, אתה תבין שאתה רחוק מלהיות מכבד אבא ואמא. אני מכיר הורים נוסעים 3 חודשים לכו לפרנס. 3 חודשים. 3 חודשים נוסעים לכו לפרנס. אני אומר לילדים, מה, לא קשה לכם בלי אבא? הוא אומר לך, אני כל לילה בוכה שאין לי אבא. אני רוצה להגיד לך שכל יום שאבא לא פה, אבא מצלצל, מתקשר, דואג, שולח. הוא הולך לפרנס. אומר, אבא שלי הולך לפרנס אותנו. הוא חוזר רק מתנות, כספים, הכל. ואני כתפיים לראות ילדים שאבא ואמא שלהם גרים באותו בית, הוא לא נוסע לשום מקום, הוא עובד, יוצא ב8, חוזר ב4. הוא אומר לך, אבא שלי אולי בבית חצי יום, שתי שליש מיום בבית. אבל אין לי אבא בבית. לא קיבלתי יחס מאבא. רוב השחקני כדורגל שהצליחו להיות שחקנים גדולים זה כי היה להם אבא ביציע שעודד אותם. שבגול שלהם נגח בקירות ובהחמצה שלהם נגח בעצמו. אתה יודע מה ההצלחה של השחקני כדורגל? שיש להם אבא ביציע שמריע להם. שאוהב אותם, שתומך בהם. ילד שאין לו תמיכה מאבא ואמא הוא מקסימום יכול להיות שופט. תזכרו את זה. ילדים צריכים לדעת אחרי השיעור הזה, יש לי אבא ואמא. ילדים צריכים לגדול, יש לי אבא ואמא. וילדים שיש להם אבא ואמא צריכים כל יום להודות שיש להם אבא ואמא. כי אבא ואמא היום בחיים אולי רק מביאים, אבל שכחו להיות הורים. ואם יש לך כאלה, תאריך אותם כל החיים. כן, קהל קדוש, קצרין, אני אומר לכם. אני יושב, אני נפגש עם אנשים.
אני רואה אותם, אני מרחם עליהם. אני מרחם עליהם. אני רואה ילדים שגודלים מבגט לפיתה שוארמה, לפיתה פלאפל לבוריקה. הם לא יודעים מה זה אוכל של אמא. הוא בא הביתה, אמא שלו רק צורחת עליו, צועקת עליו. שבי פעם אחת, אמא, תחנכי אותו, תסבירי לו, תרימי לו. איזה יפה אתה, איזה מתוק אתה, בוא נעשה תמונה ביחד. מתה עליך, אין, אתה אחי, תרימי לו. אז יש לך שכן, שהשכן, הבן קצת יותר בסדר. הבן קצת יותר צדיק, הבן קצת לא יודע מה יותר. הבן קצת לא יודע מה יותר, לא יודע, יותר מסודר, יותר לא יודע מה, יותר מלומד, בסדר? הציונים שלו 100, של הבן שלך 80. למה את משווה אותו לילד הזה? ההפך, תגיד, אני שמחה שאתה 80 והוא 100. כי יש לי דבר יותר חשוב מהמאה שלו. זה שאתה 100 בכיבוד הורים, אתה 100 בהתנהגות, אתה 100 ביחס לחברים. כמוך אין, השכן הזה רוצה להיות כמוך. דעת מה יקרה לבן שלך? גם את המאה שלו הוא יביא. יש לך אבא כזה, תגיד תודה. יש לך אמא כזאת, תגיד תודה. אם אין לך, אתה מסכן, אבל תהיה אבא כזה, כמו השיעור הזה. שאתה לומד איך להיות אבא. אבל גם אנחנו לומדים היום לא פחות מלהיות ילדים טובים להורים. ולכבד אותם, כי מגיע להם שיש אותם. מה, אני רואה את האבות היום. מה, זה פשוט להביא פרנסה? אנשים היום פושטים רגל בשנייה. אנשים היום פושטים רגל כל 5 דקות. יותם, כפר עליך, שיהיה לך בהצלחה עם הבגט שניצל ועם השניצל עם הטעימים שלך, כפר עליך. הנה, תסתכל, אני נוסע לקירת שמונה, הייתי נוסע, קבוע הייתי בא לתל אביבה. אין, תל אביבה נגמר, סגר. פתחו שם גולדה כל מקום שאפשר לפתוח, פותחים. ואיפה שסוגרים הם פותחים. ואיפה שגם פתוח הם סוגרים להם ופותחים. אנשים, the best שבה, the best, אליאבוש, חיים, איציק, הכי the best, פשטו רגל. אנשים היום מהפרנסה שאין להם, בא להם למות, לפקוט. ואתה מסתכל, אתה אומר לו, מה אתה עושה עם הכסף? אפשר לשאול אותך, אומר לי, מה אני עושה עם הכסף? משלם את הבית, ההוצאות של הבית, אוכל לילדים, קניות, זהו, זה מה שאני עושה. קונה להם מדי פעם משחקים, צעצועים, זה, נעליים. ואני מסתכל את שלו, אני אומר לו, תראה איזה אבא יש לך, למה אתה לא עוזר לו? לך תעבוד, תעזור לו. אני בגיל קטן, מגיל 12 אני עובד. אני מגיל 7 עובד עם אבא שלי, מגיל 12 עובד לבד. וההורים שלי יודעים, יותם, אני הייתי עובד, הייתי מנקה חלונות. בתחנת דלק באולגה. עד גיל 15. 3 שנים הייתי עובד, מביא סכומים שמורה בבית ספר לא היה מביא. הייתי לוקח 50, שם להורים שלי 200. למה? אני אין לי כבוד להורים שלי. אני גדלתי על כבוד להורים. למדתי את זה מאבא שלי. סבא שלי היה מספר לי, היה אומר לי ככה, בשבח אבא שלי, אבא שלי בחיים לא סיפר את זה. סבא שלי אומר לי, הייתי שולח אותו, שלחתי לו מבואות ים ללמוד, הוא היה לומד כל היום, בצהריים, בהפסקה של השעתיים, אבא שלי הולך למכמורת, זה אנשים עשירים, היה מנקה ביופים ואסלות. היה מנקה שירותים של אנשים, מרוויח 30 שקל לשעתיים, 15 שקל לשעה. ובערב, היה חוזר לעבוד עבודות של עוזר, טק, משק בית. אבא שלי, היה צריך לקבל כסף מסבא שלי, וכל יום שישי שהיה חוזר, אני נותן לסבא שלי כסף. היה אומר לו, כך זה מרווחתי השבוע, מה שאפשר מזה להפריש לי, תפריש לי מה שאתה רוצה. תודה צדיק. אתה מבין? זה המוסר של החיים. להעריך מה זה אבא ואמא. זה לא מובן מאליו. אולי אם אתם חושבים זה מובן מאליו. אולי אתם אומרים, טוב, יש לי אבא, טוב, מה הוא צריך להיות כזה? רבותיי, נכון, הוא צריך להיות כזה. אבל מי אמר? מי אמר שבדור הזה יש את זה? מי הבטיח לך שיש את זה? צא ולמד אומר את הגמרא, הוא תראה אחרים. מה שאין להם ויש לך כמה מודים. כמה צריך להודות. אלה שאין להם מודים, ואתה שיש לך, אתה לא מודה. אתה לא מכבד, אתה לא מעריך. אחד שלא יריך, יבוא, יגיד, ירשום לי אמא הודעה. אפילו הודעה יפה מרגשת, ככה, אמא, כפרה עלייך, אהבה שלי, אבא. כל לכם נתתם לי, לא הערכתי אתכם. כל לכם נתתם לי, עשיתם בשבילי. גלויה שלמה, להזכיר כל מה שנתתם, אני לא אשכח מה נתתם לי. אני לא שוכח מה נתתם לי. תקשיב, מי שזה לא יהיה, שירשום להורים שלו. יזכיר להם את הכל, ב-SMS, בוואטסאפ, לא יודע במה. לפעמים קשה להגיד במילים, אליאב. לפעמים אדם קשה לו להתבטא במילים. או קשה לו, אני מבין. בגלל זה, למה אחד הדברים שאסור להחזיק טלפונים, כל מיני הודעות ו-SMS'ים, למה? כי ב-SMS ובהודעות הרבה יותר קל להתבטאות מאשר במילים. הרבה יותר קל לזרום, להזרים, להגיע לאן שמגיעים בסופו של דבר. למה?
כי מה שקשה להגיד בפנים או בשיחה, קל לכתוב בהודעה. אז אני אומר, יש לזה גם יתרון. אם קשה לך להעלות את זה על הפה, תכתוב. אני לא אשכח לכם ככה. אני בטוח שמי שיכתוב אחרי 30 שנה, שהוא פתאום זוכר את כל הדברים הטובים, יחשבו שהוא ישתגע. עשה הרבה סמים. אבל עדיף מאוחר מאשר אף פעם. עדיף מאוחר מאשר אף פעם. אתה יודע איזה כיף לאבא. אפילו אחרי 30 שנה, 40 שנה, שהבן שלו פתאום מתעורר ואומר לו הבן שלו, אבא, הייתי באיזה שיעור תורה, נזכרתי בכל מה שעשת בעקבות השיעור, הבנתי שאני כפוי טובה ולא הערכתי. אבא, תודה רבה. איזה דבר גדול זה. זה דבר, זה גם תשובה על כל השנים שלא חיבד את ההורים שלו. בזה שמזכיר את כל הטובה שעשו להורים שלו, מכבד אותם, מזכיר להם ומודה להם. כמה זה דבר גדול. אשרי מי שמקבל על עצמו, לקבל על עצמו דבר אחד, להיות מודע למעשים שלו מול ההורים שלו. וזה שהוא מודע לזה, והוא יודע שהוא היה חסר בזה, ועכשיו אחרי שהוא הולך להשלים את זה, אשרי אותו אחד. היה שווה להגיע לפה לקצרין היום. אני רץ אחרי השיעור הביתה. אה? אני רץ אחרי השיעור הביתה. אתה רץ כפרה עליך? אני רץ. אני גאה בך, יותם. אני גאה בך, שתדע לך. אני גאה בך. זה נכון, יותם, השיעור הזה? כמה זה נכון? חובה. אני, באמת אני מכן, אני לא מדבר על כיבוד הורים בכלל. אני מדבר על אלה באמת שזכו להורים טובים. אתה יודע, אני מסתכל, אני אומר, אבא מוכן למות למען הבן שלו. אבא מוכן להיקבר למען הבן שלו. כמה הורים אני מכיר, רוב ההורים שאני מכיר, רוב ההורים. ומי שיש לו כאלה הורים שיגיד תודה רבה. אני מכיר הורים, הורים, אם תיפול לו ציפורן, אני מוכן לתת יד. אם חס שלום זה הוא או אני, ברור שאני הולך שהוא יישאר. אם אני יודע שיפגע לו העין, אני מוכן להיות עיוור רק שישאר לו העין. אני מתים למען הילדים. ואנחנו לא מעריכים אותם. אנחנו עוד דורגים אותם, עוד מצערים אותם. איזה בושה בשבילנו. איזה גנאי זה לישראל. שקיבלו מתנה הורים. ועוד בדור הזה הורים טובים. ולא מכבדים ומעריכים אותם. איזה גנאי זה. עשיו! עשיו כיבד את אבא שלו. עשיו עשה לאבא שלו כבוד. שאלו את הרב שטיינמן, למה כל הגויים חיים בכזו עשירות? נפט, זה, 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 למה? אמר כי הקדוש ברוך הוא משלם להם שכר של אבא אחד שלהם, עשיו קראו לו. עד היום משלם להם שכר על כיבוד הורים. יש לך אבא ואמא טובים, תגיד תודה רבה. תגיד תודה רבה. תגיד תודה רבה. אבא שלך עובד למענך כל היום. כמו חמור, כמו סוס, כמו כבש. אתה גם משאיר אותו כמו כלב? איך אמר לי פעם אבא, אני הסוס דוהר כל היום. אני הכבש ששוחטים אותי. ואני גם חמור שיהיה כל המסע עליי. אבל אל תשאירו אותי כלב. יש לך אבא שאתה רואה אותו סוס, דוהר למענך, רץ מכאן לשם, מכאן לשם. הוא מוכן שישחטו אותו למענך, הוא מוכן להישחט בשבילך. והוא גם חמור, כל המסע לוקח עליו. דבר אחד, אל תשאיר אותו כלב. תאריך אותו. על זה נאמר פני הדור כפני הכלב. אין לנו כבוד למי שעשה בשבילנו הכל. את כל המסע לקח בשבילנו, ואנחנו אפילו תודה לא יודעים להגיד להאריך. תאריך. אל תחזיר. איך אמר לי פעם אבא שלי? אני שמח בדבר אחד. שיש לכם הכרת הטוב. לא ביקשתי שתחזירו לי. רק תכירו לי תודה וזכיתי שיש לי ילדים כאלה. כמה זה כיף. אצלנו הורים היו אוספים כמה שקלים, אוספים, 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 משלמים לנו על בית ספר, על לימודים, משלמים לנו לחתונה, לזה. היום הורים אוספים כמה שקלים, אוספים, אוספים, נוסעים לדובאי. אוספים כמה שקלים, אוספים, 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 נוסעים לשם, נוסעים לפה, נוסעים לשם. שאלתי איזה ילדה, אמרתי לה, איך את עם ההורים? וזה אומרת, ההורים שלי ביניהם בסדר, אבל ביניהם לבינינו לא בסדר, למה? איפה הם הורים? אמרתי לה, טוב, איפה ההורים שלך? אומרת, ההורים שלי עכשיו מטיילים. איפה הם מטיילים? נסו, ההורים שלי השתבח שמו לעד. ההורים שלי בתאילנד. אמרתי לה, היית בתאילנד? היא אומרת, לא הייתי באילת. איזה תאילנד. היא נסיעה לצפון בשביל איזה חוץ לארץ. ואתה, יש ההורים שלוקחים אותך לכל מקום, לכל טיול, בכל הזדמנות, תגיד תודה רבה. אפילו לקחת אותך לטיולים, זה לא מובן מאליו. יש לי ילדים באים לשיעור, אומר לך, לא ראיתי מסעדה עד שנהייתי ילד גדול והלכתי לבד למסעדות.
ויש כאלה ילדים שכל הזדמנות אבא מוציא אותם לאיזה מסעדה, לאיזה פיתה, לאיזה בגט, לאיזה מקום לשבת, לאיזה מקום מיוחד שהוא ישב אכל. אמר, אני ישבתי, אכלתי, גם הם יוכלו איתי פה. כמה צריך להגיד תודה להורים האלה? ואנחנו לפעמים שוכחים להגיד תודה, חושבים זה מובן מאליו. אבא לקח למסעדה, לא, הוא לקח אותך כי הוא אוהב אותך. יש לכם הורים כאלה, תגיד תודה, קצרין. זה לא מובן מאליו. תזכרו ילד גודל אחרת שיש לו חום מאבא. ילד גודל אחרת שיש לו חום מאמא. ילד גודל שונה שיש לו אהבה מההורים. ילד גודל חזק שיש לו הורים תומכים. וילד גודל, ילד גודל שפוי שיש לו הורים מחבקים, תזכרו את זה. תזכרו את זה. תזכרו את זה כל החיים. ילד גודל אחרת שיש לו הורים אוהבים, תזכרו את זה. והוא גודל חזק שיש לו הורים תומכים. והוא גודל שפוי שיש לו הורים מחבקים, תזכרו את זה. יש לכם כאלה? זכיתם להיות ילדים שיש להם הורים טובים בחיים, אל תשכחו את זה. כמה גודלים בלי, כמה גודלים בלי לצערי. יש להם, אבל אין להם. איך אומרת הגמרא, עדיף להיות יתום מאבא, מאשר לדעת שיש לי אבא והוא לא כאבא בשבילי. אתה יש לך אבא שהוא אבא בשבילך, תגיד תודה רבה. אומרת הגמרא, המגדל יתום בתוך ביתו נחשב כאביו. למה? למה? אומרת הגמרא, כי עיקר זה לא הבאת הילד. עיקר זה גידול וחינוך ותמיכה בילד. לכן אומרת הגמרא, המגדל יתום בביתו נחשב אבא שלו. להביא אותו, זה, אתה נהנית מזה. לגדל אותו, זה עבדת קשה בשביל זה. ולכן מי שמגדל יתום בבית, נחשב אבא שלו, כי הוא עבד בשבילו. זה רק הביא אותו, זה עבד על כולם. כל המגדל יתום בתוך ביתו, חוט של חסד נמשך עליו. ואמרו רבותינו על הגמרא הזו, לאו דווקא מגדל יתומים, שהרי הילד שאין לו הורים והוריו חיים, הם כיתומים. ואם מגדל אותם ומחנכם, אפילו ילדיו, זה חוט של חסד נמשך עליו. כי אם לא היה מגדל אותם, הם יתומים. ועל זה שאתה מחנך אותם ומשקיע בהם ומגדל אותם ותומך בהם וכועס שצריך ומחבק שצריך ותואב שצריך ונותן אור שצריך, אתה דאגת שהילדים האלה במקום להיות יתומים יש להם הורים. ואחד כמוך, חוט של חסד נמשך עליך כל החיים. חוט של חסד. אתה יש לך אבא כזה? תגיד תודה רבה. לא זרקו אותך. לא השאירו אותך לחבר'ה. עשו תמיד חשבון, איפה פחות גרוע? בחוץ או בבית עם המחשב? לא יודע מה. איפה יותר, איפה... עשו תמיד חשבונות, איך אני מציל אותו? איך אני שומר עליו? יש לך אבא כזה? יש לך אבא שמביא 100 שקל, מהמאה אומר לכם, 90 שלכם, 10 אולי שלי. תאריך אותו. יש היום הורים, אתה רואה את הילדים שלהם, לא יודע מה, כל איזה הולך קונה בגדים, קונה חולצות, קונה נעליים לעצמו. אתה רואה את האבא כל יומיים מתחדש. ואתה רואה את הילד עם אותו בגד, עם אותו נעל. מה אתם חושבים? שאין את זה היום? יש את זה היום כמעט בכל... בהרבה מקומות. אז אצלכם אין את זה, ברוך השם, אני שמח. אבל לפחות תגיד תודה רבה. לך תנשק להם את הידיים, תנשק להם את הרגליים, תעשה להם מסאז'. תכין להם תה עם הוגיה. לפחות בשביל זה הגענו לפה, קצרין, ללמוד את השיעור תורה הזה. שאבא ואמא, אם יש לכם כאלה טובים, פשוט תגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא, תעריכו אותם. תכתבו להם מכתבים, תכתבו להם תודות. תעריכו אותם. כי הורים טובים, זה לא מובן בחיים. זה השיעור שלי בקצרין, מה שאני הכנתי. אני מקווה שהתחזקנו. אני מקווה שהנסיעה של רבי אברהם שלי, 3.5 שעות לכאן ועוד 3 שעות הביתה, זה בשבילו, כן, לא, הוא, לפחות הוא לא עורך. אבל זה בשבילו נסיעה כמו לאילת. כן, אני בשבילי זה חצי אילת. זה מצפה רמון, שעתיים ומשהו. אבל את השיעור הזה שאני הכנתי, אני שמח שדרשתי פה מול חבר'ה שרובם צעירים. כי המבוגרים פה יסכימו איתי. המבוגרים יודעים, וואלה, זה מה זה? זה לא שיעור, זה לא צריך שיעור בשביל זה מובן מאליו. נכון, אצלכם זה מובן מאליו. אבל אם תסתכל על הסבא, על האבא, על הבן, ועל הילד שלו, ענין. זה לא ירידת הדורות, זה נחיתת אונס.
מה שהיה מובן אצלכם לא מובן פה היום. מה שאצלכם להיות אבא זה מובן מאליו, אם זו נולדתם, הנכד שלך שיהיה אבא לא מובן מאליו וזה אבא יהיה. ואם הוא יהיה אבא טוב כמו שהסבא שלו טוב, שהבן שלו נשק לו את הידיים ואת הרגליים, כי זה לא מובן מאליו היום. איך אמר לי פעם מישהו? פעם לא למדו תורה, מה, ותראה איזה אנשים טובים היו. למדו קצת. אמרתי, תראה איזה אנשים טובים, למדו קצת. היום תראה איזה אנשים רעים, אם למדו קצת, אנחנו נהיה יותר אכזרים מדובים. פעם שהיה טוב, למדו קצת, בסדר, היה מספיק. היום תראה איך אנחנו נראים. אם נלמד קצת, נהיה גרועים יותר. הגיע הזמן שנלמד יותר, כדי שנחזור להיות טובים כמו ההורים והסבות והסבים. שזה שיעורי, בשביל זה אותם כפר עלה, ואליאב כהן, ועוד אנשים פה שמארגנים שיעורי תורה, מזמינים אותנו לכאן לשיעורים, כדי שנחזק את הקהל, נטיב איתם, בעוד מוסר, בעוד טיפה ערכים, בעוד נושא, בעוד תוכן, ובמיוחד בתוכן הזה, של להגיד תודה, זה אף פעם לא מוריד. להגיד תודה, זה אף פעם לא מזיק. במיוחד להגיד תודה למי שמגיע, במיוחד למי שיש הורים טובים. תגידו תודה רבה. לכו תנשקו להם את הידיים. לכו תעשו להם ארוחת בוקר, תזמינו אותם למסעדה. לכו תשאלו אותם איפה יש להם חוב, תשלמו להם. לכו תשאלו אותם מה חסר להם, תנו להם. לכו טיפה, צמחו את מי ששימח אתכם כל החיים. תתאמצו למי שעד היום מתאמצים בשבילכם בחיים, זה ההורים שלכם. ואם יש לכם כאלה, לכו תגידו תודה. מקווה שהתחזקנו, קצרי. מקווה שהיה שווה להגיע עד לפה. אני אוהב אתכם אהבת נפש גדולה. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה, בכל הברכות שבתורה, ושכל השיעור הזה, שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ככה הצליח אותנו בשיעור הזה, באמת להוציא את השיעור הזה, כמו שערכתי וסידרתי לי אותו והכנתי אותו, שאני מקווה שהוא היה הכי טוב שאפשר היה להביא היום. שהשיעור הזה כולו היה מוקדש למזמיני הערב, שיהיה להצלחתם. ולברכתם, וכל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת יצחק בלום בן אירן סוזי ושלמה וקלין בן שרה וקלפו מחלוף ולעילוי נשמת רבקה ברכה בת מרים ולרפואת שרון חדד בן אסתר ואמרי דוד בן ליטל ולהצלחת כל הקהל המתוק הקדוש והגדוש שנמצא כאן שהקדוש ברוך הוא יברך את כולכם שהדמעות שראיתי פה מהאנשים בשיעור, כמוך וכמו עוד כמה בחורים פה, הדמעות שאני ראיתי שזלוגות לכם, זה יהיו דמעות של תשובה, דמעות של עושר, דמעות של הערכה, ודמעות של תודה, למה שאולי לא הערכנו, אבל אני מקווה שזה היה לפני שאיבדנו, ושנעריך לפני שנאבד, כדי שמתי שנאבד, לפחות נדע שהערכנו. אל תבכה חיים שלי. תן לו חיבוק, קושקוש. תן לו חיבוק. אתה בסדר? מה? זה מראה לב יהודי. זה לא צריך שלך השיעור, הוא ענה לי על כל השיעור איך היה השיעור. יותם, אני מודה לך על קיומך, על שיש לך ערך גדול לתורה, שאתה יודע להעריך תורה. לצערי הם יודעים להעריך זמרים, יודעים להעריך שחקנים, יודעים להעריך כל מיני שעונים מזויפים, יודעים להעריך מכוניות, יודעים להעריך בתים. לא יודעים להעריך שיעורי תורה, לא יודעים להעריך היום. להכל יש ערך, על הכל מוכנים לשלם, בהכל מוכנים להשקיע. אבל שיעור תורה, השארנו את זה אחרון לצערי, וזה דבר ראשון שצריך להיות בחיים. ואשרי מי שמזכה את הרבים. אשריך, אלי אבחיים שלי, אני אוהב אותך, יצחק, אני אוהב אותך. צדיקים, קושקוש בעייתי, אני אוהב אותך. לאן אתה כבר לא בעייתי, זהו. תם השיעור האחרון, אתה יש דבר שאמור לאן. מה זה, אתה כבר, אמרתי לך, יש צדיק גמור, אתה גמור, צדיק הבא בתור בעזרת השם. אני אוהב אותך, אתה איש מתוק. ובעזרת השם, נעשה כולנו ונצליח. ונהיה בני תורה. ובזכות שנהיה בני תורה, נזכה להביא בני תורה צדיקים. ושהחיוך הזה לא ירד מהפנים שלך. יש לנו עוד שיעור בקרוב עם הרב. בעזרת השם, קהל קדוש, מי שרוצה את מתי השיעור הבא שלי, מתי שהוא לא יהיה ויהיה, שהוא יהיה, לא, כשהוא יהיה, אז אני אתן לכם עכשיו מספר טלפון, תוכלו לשמור את הזיכרון, לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, ושנהיה בקצרין, אתם תצרפו לדעת, יהיה לכם, ישלחו לכם פלקט שאנחנו בקצרין. יום לפני, כמה שעות לפני, יומיים לפני, שבוע לפני, אתם תהיו מעודכנים. מי שרוצה להיות מעודכן, 050-63-6363,
22263, לכו דעת, צרפו אותי שם ועיר. מי שרוצה לרכוש את הספר האמא והבן שסיפרתי עליו בתחילת השיעור, יכול לבוא אליי לאוטו באהבה, ומי שאין לו לרכוש, שיבוא אליי, אנחנו נסתדר איתו. לא ממני מתנה, זה ממי ש... כן, מי שאין לו, באמת אין לו, אני אשתדל לעזור לו. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, 052-977-1033, לכל מקום, בכל שעה, בכל זמן, לכל עיר, באהבה גדולה. קהל קדוש קצרין, אני אוהב אתכם. מודה לכם שהייתם, נשארתם, שמעתם, התחזקתם ואפילו בכיתם. זה טוב, זה טוב. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן, שבת שלום, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.